זה נתקן, הכל נתקן. ידוע שרבי אהרון אומר בספר טהרת הקודש, אם האדם זכה והגיע למצב שהוא מזכה את הרבים בברית, ידע בוודאות שתשובתו התקבלה בשמיים. למה? יש זוהר קדוש אומר, רבי יהודה אומר, אין לך דבר שאפשר לעשות עליו תשובה מלבד עוון פגם הברית, אם לא עושה תשובה תדירה, תשובה קיומית. השם ירחם קשה ביותר כל הזמן. כל הזמן השוב תשובה זה קשה מאוד רבותיי על פגם הברית. ובעל התניא מסביר שזה נקרא תשובה מאהבה. זה מדרגה ביותר גדולה. מי יכול להגיע למדרגה תשובה של מאהבה? זה דבר שקשה וצריכים לעבוד עליו ימים ושנים רבים ולילות שלמים. אומר רבי אהרון רטה, אם האדם בכה להשם יתברך, וזה דבר שבדוק ומנוסה, שכל מי שמזכה את הרבים בארגון שומרי בית קודש להפיץ ספרים ודיסקים, שאלנו אותו, האם שמעת דיסק, קראת ספר ובכית? הוא אמר לי, כבוד הרב, כל הלילה בכיתי, שמעתי הרצאה שלך, אתה לא יודע כמה בכיתי, איזה געגועים להשם יתברך. זה רבותיי נקרא תשובה מאהבה. מה הקדוש ברוך הוא נותן לבן אדם כזה? הקדוש ברוך הוא נותן לו מתנה. איזה מתנה? בגלל שקשה מאוד לתקן עוון פגם הברית. אבל אתה בכית, הצטערת, עשית תשובה אמיתית לפני השם יתברך, בורא העולם נותן לך מתנה. איזה מתנה? לך תזכה את הרבים בספרים, בדיסקים, תזכה יהודים. אנחנו יודעים בוודאות רבותיי שאלפים ורבבות מהספרים והדיסקים שומרים על הברית על ידי שמיעה של הרצאה אחת, על ידי קריאת ספר. כמה יהודים שומרים על הברית? אז אם זכית למה? שאתה מזכה את הרבים בברית ואתה שותף בשומרי ברית קודש, בוודאי אומר רבי אהרון רטה, התשובה שלך התקבלה בשמיים ברצון, כי לא ייתכן שתזכה להיות חלק מהמפיצים של שמירת הברית אם אתה לא מעשית תשובה אמיתית, אם תשובתך לא התקבלה בשמיים ברצון. לכן רבותיי, אדם שמה רוצה לזכות הרבים בברית, יעשה בכי ותחנונים בתיקון חצות, יפקה להשם יתברך. לא כל אחד רבותיי זוכה לתקן את הברית, לא כל אחד זוכה לזכות הרבים בברית, כי מי שמזכה את הרבים בברית בספרים ובדיסקים ותומך בארגון הקדוש הזה, הוא מיד מתקן כל מה שהוא פגם בברית. למה? זה נקרא לתקן את שורשה במקום עליון.